פסח. בלילה אנחנו מתרגמים את הפסח בשפה שלנו. ילך ממסכן אולה, איכילו בבאו אלן, בארד מסר, מנית כפיני אלי, אהו אכל, מנית סניחי אלי, אהו פסח, אשד לך, שעת הקליהו בהר ישראל, אשד לך חולמי, שעת הקליהו בהר ישראל, אברון עוד, עזדה. כל הכבוד, איזה יופי. בטח, בטח, אנחנו קוראים באופן דומה, לא בדיוק אותו דבר, או הלך מתפקירה תוסה, התחילו בבווסני בדארת מצרים, קודי לקפינה אסה אכל, קודי לסניקה אסה פסה, וכך הלאה.